זה לא בשביל לעשות לי כבוד ולהגיד לכולם, וואו, הנה, הנה התורם. תסתתר שלא ידעו שאתה תרמת. תחביא את זה מעיני הבריות, מתן בסתר יכפה אף. מה מסכת ברכות אומרת? תראה כמה גדול הוא נותן מתן בסתר, הוא יותר גדול ממשה רבנו. מה? הנותן מתן בסתר יותר גדול ממשה רבנו. אתם יודעים מה זה מתן בסתר? הוא נותן, הוא לא יודע, המקבל לא יודע ממי קיבל. בכלל, אין לו שום היגיון והבנה לדעת ממי קיבל. זה מתן בסתר. מתן בסתר. יכפה אף, אומרת הגמרא, הוא יותר גדול ממשה רבנו. למה? משה רבנו עם כל גדולתו, עליו נאמר, כי יגורתי מפני האף והחמה. יש לנו כמה מלאכי משחית בעולם, בר מינן, שהנחו על שונאי ישראל, ואנחנו אומרים בתפילת ערבית, מזכירים אותם כדי לבטל אותם שלא ישלטו עלינו. והוא רחום יכפר, עוון. המלאך הראשון קוראים לו עוון. ולא ישחית, המלאך השני קוראים לו משחית. השלישי קוראים לו אף, ולא ישיב, ולא ישחית, וירבה להשיבה פה, זה אף, זה המלאך השלישי, ולא ירקור חמתו, זה חמה. ארבע מלאכים, עוון, משחית, אף וחמה. משה רבנו אומר, כי יגורתי מפני האף והחמה. הוא מפחד, משני המלאכים האלה, אף וחמה, הוא מפחד. והגמרא אומרת, מתן בסתר, יכפה אף. אפילו את האף הזה שמשה פחד ממנו, הוא יכול לכפות. תראו כמה מעלתו של מי שעושה דברים בסתר. יושב בסתר, עליון. מה אתה עושה רעש? רוצה רעש. לא בא רעש השם. הקדוש ברוך הוא לא אוהב רעש. עושה את הדברים בשקט, בענווה, למען השם. לא בשביל הכבוד שלך, לא בשביל הדאווין שלך, לא בשביל שלך יהיה רייטינג, לא בשביל שלך שיהיה וואו, ראו אותי ושמעו אותי ורשמו אותי ראשון במודעה ואני ואני ואני.